הנה אני כאן, באתי לעולם לתת את הזמן. אלן, כל מי שקיוויתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן. באתי להבין את הייעוד שלי, מה המטרה של הביקור שלי. אני רוצה להיות הכל, האם זה אפשרי? מי ילך איתי, האם זה אמיתי? והכל עוד לפניי, מולם רצים מהר מדי, הם מנסים לסמוך עליי, זה לא כדאי, איי איי איי. אני יכול ומה אני רוצה, ללכת על בטוח או על הקצה, מה שירצו או מה שארצה, צד מרצה או צד מרוצה. כן, כל הזמן אומרים לי לך תדע, אני בוחר לברר מהלא נודע. יגידו חל, שתיים, שלוש, הנה זה בא, קודם גן יסודי ואז תיכון צבא. אתה תראה את העולם ואז תמצא תשובה, אולי גם אהבה, תחליף עוד עבודה. ואם הכל כבר נקבע לי אז מה אקבע, תנו לי לגלות לבד, תעשו טובה. שקיביתי שיהיה פה כאן, כולם נעים מאוד, אני מוכן.